סתם לא. גיי. גיי. סתם. אז מה כל חברים, כאן שלמה וכאן היום נפתח תיבות סטארט-אפ. למה לא? למה? את צריכה לתקן אותי, את מבינה? מה זה כל מה שיצילי עליו איתו? 7, בסדר, 7. נתן רק 101. זה לא הגיוני. מכפילי שביעי אחד ומהבבו וואי, בוא לי שיצא לי כמו שדקון אחד ומהבבו אומגאד שינו אחד די, אל תפתח. אני רוצה. די, בוא לי. אחד ומהבבו שבשמיים ובארץ. די, פאק, ביט 8. מה? וואט דה פאק, 1, 2, 3, 4. בדמויות. אגדי, סתם. יצא לי 7. פותחת לי את כל המעבבים, אני פותחת מעבבים. פתחי, בוא נראה מתי יוצא לי מעבבים. אני צריך להוציא את המעבבים ואת צריכה לפתוח אותם. בבקשה, דברים טובים. פתחתי. די, תשכבו משהו טוב. גן לנו 2 מעבבים. למה פתחת? סליחה. בסדר. באו. למה אתה לנו רק דמות? סבתא, אנחנו בחדר! של, איך קוראים לו? אבא שלי. טוב. לא. למה את גורל לפתוח? רוצה אני אפתח עכשיו? לא. ישו! לא יודע במיוחד. אדיו. פיצ'ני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 ן. אומה. יצא פה 12 כי פתחנו ביחד. לא יצא ממכן. מה? לא יצא לי מעבבים מכל הדבר הזה? גוס תומאס. את פותחת את זה. טובה. דמות טובה. דמות טובה, אבל בא לי אגדים. אגדים. שימו שאני... מה איך? אני טוב להוציא, וטוב להוציא דמות. גם אני טוב, הוצאתי לך יוצרת במשתמש רגיל. פרקתי את זה, מה סיכויים בזה? 5,000 כאלה. מה? אני לא מעריכה. טוק! זר המזל. לזרת תמיד יש מזל. עכשיו אני פותח. אוי. בעצימת עיניים אני פותח. אין פה מעבבים לדבר. לא יהיה פה מעבבים. יאללה, תפתח. עם עצימת עיניים. את לא אומרת לי מה זה. תגידי מה זה. אתה מעבב? לא. לא. אין כלום. את פותחת המעבבים. תכונני עם הזרת. וואי. אוי, למה לא יוצא לי מעבבים? פתח עם הזרת. אריז, מה לזים, סקיבי טוילט. טוילט. אוי, דגריב בצ'אט. דגרום בצ'אט. 2 ב-1. 2 ב-1. טוב, זה לא כמו 2 ב-1. פתחת את סטארנובים, הבנתי לו. תראו את זה של פעם. נשכחו.
הסתדרו, מתים. חונקים אותו. פשטו. חביתה! קוסקוס! סבתא, אני רוצה קוסקוס! אתם לא מבינים, כל יום שישי סבתא שלי מכינה לנו קוסקוס. ושלישי. ושישי ושלישי, כן, גם שלישי. איזה יום היום? שלישי? לא! צבייק! נודר נדר! נודר נדר! נודר נדר! נודר נדר! נודר נדר, אני טוב, את לא פותחת, תגיב. בטבעי לא, מגע טבעי לא. סבתא, למה אין היום קוסקוס? עוד לא מוכן, בסדר. איזה ניכנס לבריכה. חברים, יש סבתא שלי בבריכה, זה כיף. מי שאני רוצים שאני אזמין אותו לפה לבריכה, סבתא שלי מארחת בכיף. גדי בייבי שרק טוטולולו. למה? יש לי תחושה אני יוצא גדי ואז את תגיד, תפתחי לי מול הפרצוף. יש לי תחושה עדיין לא קולט. קולט זאת דמות. חברים, כמו ביבי? הגדיים. אתה יודע מי הדמות שהביבי הכי אוהב? ביבי. שבלווה איתך ביבי. אם ביבי רואה את זה, תן לייק בבקשה. תירשם לי לערוץ, אתה יודע איזה מפורסם אני אהיה אם ביבי יירשם לי לערוץ. פרסמו אותך בטלוויזיה. אני אהיה באשכרה, אני בטלוויזיה, אתם לא מבינים. אתה ביוטיוב, אתה לא בחדשות. אני בטלוויזיה, אני בחדר. ברור שאני בחדר. רק אם ביבי יירשם לך, אתה תהיה בחדשות. קצת שום. אומייגאד, ואני יצא לי צבייק. יודעת. אני ארביע קצת המשחק. אז אוהבים. אתם אוהבים את התוכן? אני אשנה לאחר. אני גם אשנה את ה... מה זה קורה? רעיון! ידעתי שתפתחי לי מול הפנים, ידעתי! איזה סתומה, די! אמרת לי איזה סתונה, נשמע. סתונה? כן, סתונה. לא מה? נודר נדר! קידיון מהבן! נודר נדר, קיד. כן, היה וזה היה בכמה 2 שניות המשחק הדפוק הזה לא נתן לנו לעלות את הסרטון כי זה היה יותר מ-15 שניות. דקות. אמרתי שניות. זה טוב בללי. הכיפה שלך פתחה את זה. לא ניתן לכיפה לפתוח. על הכיפה אני מוזל. 2! זה לא הגיוני! זה מערבב. דפק מערבב. בלמה. מערבב. דפקתי. נשמע נודר נדר. נודר! הנודר, למה? אלוהים.
אז רד מה רפאל עשה? לא! זה את העברת את הדם שלך אליי צריך לסגור את הספרון הזה. יודע. שק! לא, היא לא ברורה. כן, צריכה להיות נעדים. זה מה הכי טוב לה בשוד. גרוע. לא מומלץ לשחק איתה, רק בשוד. זה מומלץ יותר. לא, עוד מעבר. לא, בסדר, לא מטורף. בואי, לא טוב. לא גם יפה. חברים, רוצים איזה יום, אני אוכל רק משהו של ברול סטארס, רק מברול סטארס. איזה יום אני אבוא לסבתא שלי, אני אוכל רק מברול סטארס. אבל למה עם הפנים אנחנו רק נראה את האוכל? כן, נראה את האוכל. ואת הדמות. ונשחק עם הדמות. תוך כדי שאנחנו אוכלים. אין הרבה. יש קודם, יש לי... יש את הסקין שלו, המבורגר. כן, נראה לי אני אוכל המבורגר. יש דג. אני אדפוק המבורגר. דג נקנקיה. מה עוד? יש ביצה. כן, של... דג! סקוי זה דג. לא, סקוויק זה ריב. סקוויק נותר מהאוויר של רפס, לא הבנת? ג'סי. פון. כמה זמן נסיימים. לבדקית, כי אני לא עומד בזה, אני רק מסתכל על עוד הזמן. דקה וסיים. למקס לא מגיע להיות זה. כן. כן, אני בפרטים כזה. לא כזאת טובה. שהוא מדהים. למה במשתמש שלך שמת אותה כדמות המועדפת? אתה לא שמתי אותה כדמות המועדפת. החלפתי. מתי? לא מזמן. יש לי את בין הפינים הכי טובים במשחק. הספייטר? לא. יש לי את הקיט הזאת, השורטת. אין לך אותו 100%. יש לך בכלל קיט? לא, זה סמל שחקן. סמל שחקן של קיט? יש לך סמל שחקן של קיט? אני שבא לך. שמת אותו במשתמש שלך? כן. מטורף, את לא מבינה זה יפה. סמל שחקן של... את יכולה עכשיו לראות אותו, לכי תביא את הטלפון שלך. וואי, רציתי להראות לך מה שיש פה. יש פה ביצה. לרגע. כן. גם למורטיס לא מגיע להיות מעניין. מה הוא עושה? תראו מה יש לי. לאכול. קודם לקיט אין סקינים קשורים לאוכל. סקינים. ויש גם פופקורן. זה מה שאני הולך יש גם פופקורן. כן, אני יודע. זה מה שאני הולך לאכול. לא בבוקר, איפה דפוקה. ולקראת ערב סרט נאכל. נכון, היום אכלתי ביצה, נכון? אני לא יודע שאכלנו היום חביתה. מביצה, אוכלים עם ביצה. חביתה. אז אני אוכל, יש פה פיצה. ומתישהו נעשה ערב סרט. פורן פורבורן. פורן. שיש פורבורן? אפשר להכשיר סרט. רוצה נעשה היום? היום? יאללה. את האתגר. יאללה. זהו. אז מה קורה חברים? ביי, היום היינו סרטון כיף רצח, אז בואו.